שלום. אנחנו נמצאים בתקופת בין המצרים. אנחנו שואלים, איזה שמחה אפשר למצוא בתוך כל העצבות והאווירה על חורבן בית המקדש? ובכלל, השאלה היא הרבה יותר גדולה, שאנשים שבכלל לא מבינים על מה יש להתאבל. בית המקדש? היה בית, נשרף, ועכשיו צריך להתאבל עליו. אבל הכוונה היא, כשכתוב שנכנס אב ממעטים בשמחה, הכוונה שלא מפסיקים לשמוח, אבל ממעטים בשמחה. כי יהודי עובד את השם משמחה. השילוב בין הדברים, אנחנו רואים אותו בהרבה מקומות. אצל חכמי התורה, גם כן, שעושים תיקון חצות, מתוך כאב, אחר כך חוזרים חזרה לשגרה ולשמחת החיים. אין סתירה בין הדברים. מצד האבלות, על חורבן בית המקדש יש דרגות. כן, יש אדם שמתאבל על חורבן בית המקדש, מחכה למשיח. למה? כי יש לו משכנתה גבוהה. הוא אומר, יבוא משיח, קבל דירה בחינם בעזרת השם, אז הוא בוכה בתשעה באב שיבוא משיח. אבל זה לא השלמות. יש אדם מדרגה יותר גבוהה. יש אדם לא דואג לעצמו, הוא דואג לעם ישראל. כמה צרות, כמה פיגועים, כמה מלחמות, כמה סבל לעם ישראל, כמה חיילים נהרגים. אני רוצה שיבוא משיח, שיפסיקו הצרות לעם ישראל. זה דרגה יותר גבוהה. יש אדם מדרגה עוד יותר גבוהה. הוא לא אכפת לו רק על הצרות הגשמיות, הוא גם כן אכפת לו מהצרות הרוחניות. הוא אומר, תראה לאיפה עם ישראל הגיע. איזה תרבות, איזה אבל מאומות העולם מכניסים אלינו. חוצבים להם בורות נשברים. במקום מקור מים חיים, זה התורה, היא מקור מים חיים. כמה צער מצערים את הקדוש ברוך הוא. חילול שבת, עוונות. כמה כישלונות, כמה חוסר נאמנות. איפה הקדושה? באמת כואב לו על עם ישראל, על מה שהיה לפני זה. מה שהיה לפני דורות, ומה שעכשיו. אז אני רוצה שיבוא משיח. למה? כי אז כתוב, כי מלאה הארץ דעה את השם כמים להם מכסים. כולם ידעו מזה הקדוש ברוך הוא. ועלו מושים בהר ציון לשפוע את הרס"ר. סוף סוף הקדוש ברוך הוא יטפל בגויים. אנחנו נטפל בהם. נחכה רק לזה. אבל יש דרגה הרבה יותר גבוהה מכל זה. דרגה הכי גבוהה, שאדם מתאבל על בית המקדש, על החורבן, ורוצה גאולה, בגלל שהוא יודע שבעצם כשעם ישראל נמצא בצער, הקדוש ברוך הוא נמצא בגלות. שכינתה בגלותה. הקדוש ברוך הוא מצטער יחד איתנו. כואב לו לאותו אדם על הצער של אבא שבשמיים. לכן הוא רוצה שיבוא משיח, שאבא בשמיים יפסיק להצטער. משל, למה הדבר דומה? משל בן מלך, שהוא התחבר לחברים לא טובים, שדדו איזה מקום. ההזקה הופעלה, שוטרים באו, תפסו את כולם, להפתעתם, מי נמצא שם? הבן של המלך. עומד למשפט הבן של המלך, 4 שנים בכלא, 4 שנים בפנים. המלך שומע את הדבר הזה, הוא בהלם. הבן שלי הגיע לשפל כזה לשדוד, מה חסר לו אצלי? יש לו הכל. המלך עוקב אחרי המשפט, מודיעים לו 4 שנים בפנים. המלך יודע שבכלא הבן שלו ישן על מזרן מעופש. הוא יאכל לחם יבש ומים, כאלה של פעם, לא כמו של היום, 5 כוכבים. בית מלון למחבלים, וההשכלה שנותנים להם, שזה נורא והיום, טעות ושיבוש. מחבלים מקבלים תנאים, כמו שישימו אותם בצינוק, וייסרו אותם על כל מצרות שהם עושים, שברו משפחות, רצחו אנשים, נותנים להם בית מלון. זה שיבוש שאי אפשר להבין אותו בכלל. אבל בימים האלה, כלא זה כלא, לחם צר, מים בלחץ. אבא מצטער, המלך מצטער, לא מוכן לאכול בערב ארוחת ערב. תביאו לחם ומים. אדוני המלך, מה זה? אתה מלך. לא. הבן שלי בכלא לא יכול. נכנס לישון. רואים המשרתים שהוא מוריד את השמיכה לרצפה, ישן על הרצפה. אדוני המלך, מה זה? אתה צריך לישון על המיטה שלך, מיטת פאר. אומר להם, הבן שלי יושן בתא, אני נשאר מיטת פאר, לא יכול. מספרים, הבן של המלך, אבא שלך כבר כמה חודשים, ישן על הרצפה. הוא לא אוכל לחם ומים בלבד, כי הוא בצער עליך. אם לבן של המלך יש מצפון ולב,
הוא יעשה הכל כדי לקבל שחרור מוקדם. ולמי הוא דואג יותר? לעצמו או לאבא? דואג לאבא. אני עוד מוכן לסבול את כל השטויות שעשיתי, אבל למה אבא צריך לסבול בגללי? ככה גם אנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש. אם זה בין המצרים שלא שומעים מוזיקה, מראש חודש לא מתחתנים, אחר כך מגיע תשעה באב, יושבים על הרצפה, קינות, בוכים, עד מוצא תשעה באב. כמו שכתוב, כל המתאבל על ירושלים, רואה וזוכה בבניינה. רק מי שיתאבל עליה. כל אדם צריך לדאוג לעצמו בימים האלה, להתאבל על ירושלים, להיות שותף, אז לזכות בבניין הבית ולשמוח. אבל עיקר הכוונה פה, שכינתה בגלותה. הקדוש ברוך הוא בגלות, הוא בצער גדול. ואנחנו רוצים, מה שנקרא, גם כן להשתתף בצער שלו, כדי שנוכל להיגאל. וכל האבלות הזאת, והצער שאנחנו משתתפים הקדוש ברוך הוא, זה לא עומד בסתירה, זה לא סותר את הציווי שיש. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. אדם צריך לומר לעצמו, לראות כל השפע הטוב שקיבל. כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, לשמוח בטוב, מה שיש. לשמוח במצוות שאתה מקיים אותם, כי זה העיקר. ומתוך זה, בעזרת השם יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה עוד השנה הזאת במהרה בימינו.